יאללה. נו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא גפן אמן. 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 מה יש שם? וואו. רגע, מה אמרת אבל קודם על אמא? מה אמא עושה? מניעה. השיר של אמא. השיר של אמא שאמרת קודם. לא יודע. השיר שמתחיל את קבלת שבת. אמא מדליקה שני נרות. אמא מדליקה שני נרות. נו, מי מברך על היין? יאללה. נו, קדימה. אבא לא יודע את הברכה, תסביר לי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא גפן אמן. אמן. תשתה. רגע, תשתה חמוד. לא, אתה סוטה את שבת. אני אבא של שבת? כן. תודה. טעים. ואני מחלקת אמא וגם אבא נתן לה. נכון. מהיין. כן. ומה עכשיו עושים? הם מברכים על היין. יאללה. קדימה. על הלחם. קדימה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. לא מברכים עם היד בטוסיק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא גפן אמן. מוציא גפן. אמן. אמן. עכשיו תחלק את הלחם? וואו. איזה לחם. איך אומרים? איך אמא אומרת שבת שלום ומבורך? אמא מדליקה שני נרות. אמא מדליקה שני נרות. אני מחלק. אתה מחלק? מה אומרים? בתיה? אני מחלק. בסדר.